אחת הדוגמאות המעניינות ביותר, כאשר יש לנו גוף שנע בחד מימד, ואנחנו יכולים לפתור אותו באמצעות חוק שימור האנרגיה, היא מסה שמחוברת לקפיץ, ויש חיכוך. אז יש לנו מסה מחוברת לקפיץ קבוע קפיץ K, אנחנו מותחים לנקודה A ומשחררים. אם אין חיכוך, המסה תנוע בין הנקודה פלוס A לנקודה מינוס A, שוב ושוב, תנועה שקראנו לה תנועה הרמונית. במצב הזה, בהתחלה, כל האנרגיה של המסה היא בעצם אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ, כאשר המסה מתחילה לנוע, האנרגיה הפוטנציאלית של הקפיץ קטנה והאנרגיה הקינטית עולה, עד שהמסה מגיעה לנקודה X שווה למינוס A שם, שוב, כל האנרגיה היא אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ, והמערכת שלנו מבצעת שוב ושוב תנועות שבהן אנרגיה של קפיץ מומרת לאנרגיה קינטית ולהפך. אבל מה קורה אם יש חיכוך? במצב כזה, האנרגיה המכנית, כלומר סך הכל אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית, לא נשארת קבועה. החיכוך הוא בעצם לוקח אנרגיה מכנית, מקטין את האנרגיה המכנית. נרצה לדעת מהי הנקודה הראשונה שבה המסה שלנו תיעצר. המסה לא תגיע כמובן עד הנקודה מינוס A. נסמן את הנקודה הזו ב-B. B יכול להיות מימין ל-0, יכול להיות משמאל ל-0, אבל כמובן הוא יהיה חייב להיות לפני הנקודה מינוס A. כאשר אנחנו מחפשים איכן הגוף נעצר בפעם הראשונה, כלומר משהו ששואל על מיקום, זה רומז לנו רמז עבה מאוד לעבוד עם חוק שימור האנרגיה. אנרגיה, נזכיר, עוזרת לנו כאשר אנחנו מחפשים מהירות במקום מסוים. קל לפתור בצורה הזו בעיות באמצעות חוק שימור האנרגיה. אז נזכר בחוק שימור האנרגיה. השינוי באנרגיה המכנית של הגוף, כלומר השינוי באנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית, שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. במהלך התנועה של הגוף, פועלים על הגוף הכוחות הבאים. כוח MG כלפי מטה לא מבצע עבודה ולכן לא מעניין אותי. כוח נורמלי כלפי מעלה גם הוא לא מבצע עבודה ולא מעניין אותי. שניהם לא מבצעים עבודה, היות והזווית בינם לבין כיוון ההתקדמות היא 90 מעלות. הכוח של הקפיץ, שהוא כוח משמר, יש לו אנרגיה פוטנציאלית. נזכיר את האנרגיה הפוטנציאלית של קפיץ היא חצי KX בריבוע. כך שהעבודה של הכוח המשמר תהיה השינוי באנרגיה הפוטנציאלית, קל מאוד. ויש לנו את כוח החיכוך שהוא כוח לא משמר, ואותו נצטרך לחשב לפי נוסחה של חישוב עבודה. נסתכל על שתי נקודות ונשווה ביניהם את האנרגיה המכנית הכללית. הנקודה A, שבה אנרגיה קינטית שווה ל-0 ואנרגיה פוטנציאלית שווה לחצי KA בריבוע, ונקודה B, שבה הגוף נעצר, גם בה האנרגיה הקינטית שווה ל-0, והאנרגיה הפוטנציאלית חצי KB בריבוע. אז יש לנו נקודה A ונקודה B. סך האנרגיה בנקודה A חצי KA בריבוע, סך האנרגיה בנקודה B חצי KB בריבוע. אין אנרגיה קינטית באף אחת מהנקודות, למרות שבדרך כמובן הייתה אנרגיה קינטית, היות ואנחנו הגדרנו את הנקודה B כנקודה שבה הגוף נעצר בפעם הראשונה. השינוי באנרגיה קינטית, כלומר דלתא אנרגיה קינטית, השינוי באנרגיה המכנית, כלומר דלתא אנרגיה מכנית, האנרגיה המכנית בסוף, פחות האנרגיה המכנית בהתחלה, שווה לעבודה של כוח החיכוך. עבודה של כוח החיכוך שווה פשוט ל-F דוט דלטה X. מדובר בכוח שהוא כוח קבוע, אנחנו יכולים לחשב את העבודה שלו בצורה פשוטה, לפי הנוסחה שהיה לנו בהתחלה עבור חישוב עבודה. הכוח F הוא מיו כפול MG, מיו כפול N, שבמקרה שלנו הכוח הנורמלי שווה ל-MG. במהלך התנועה של הגוף, X כובע, מכוון ימינה, וכוח החיכוך מכוון ימינה, ולכן הוא בכיוון X כובע, ודלטה X זה פשוט B פחות A בכיוון X כובע.
הגודל הזה הוא כמובן גודל שלילי, אנחנו יכולים לכתוב אותו כ-a פחות b בסימן מינוס x גובה, היות ו-a יותר גדול מ-b. וקיבלנו שסך הכל f דוט דלתא x, x גובה ו-x גובה מתבטלים, יש לנו מינוס מיו כפול mg כפול a פחות b. כמו שציפינו, העבודה של כוח החיכוך היא עבודה שהיא עבודה שלילית, היות והיא גורמת לאנרגיה המכנית הכללית לקטון. עכשיו נציב את זה במשוואה לשינוי באנרגיה המכנית. חצי k b בריבוע פחות a בריבוע, רוצנו גורם משותף חצי k, שווה למינוס מיו כפול mg a פחות b. על מנת להקל עלינו לפתור, נזכר ש-b בריבוע פחות a בריבוע שווה ל-b פחות a כפול b ועוד a. אז חצי k b פחות a כפול b ועוד a. סך הכל, אם אנחנו פותחים את הסוגריים, זה b בריבוע פחות a בריבוע, שווה למינוס מיו mg a פחות b. אנחנו יכולים לצמצם את ה-a פחות b עם המינוס עם b פחות a, וקיבלנו חצי k של b ועוד a שווה למיו mg. אם אנחנו רוצים למצוא את הנקודה שבה הגוף נעצר, אנחנו בעצם מעוניינים למצוא את הנקודה B. אז חצי K B ועוד חצי K A שווה ל-mu MG. אנחנו מקבלים ששתי mu MG חלקי K פחות A שווה פשוט ל-B. כלומר, קיבלנו ש-B שווה ל-2 mu mg חלקי k פחות a. בואו נבדוק את התוצאה. נראה באיזה מצב הגוף שלנו לא זז בכלל. כלומר, באיזה מצב B שווה ל-A. זה נקודת קיצון. מצב שבו B שווה ל-A, אנחנו נכתוב כאן A שווה ל-2 mu mg חלקי k פחות a. אם אנחנו מעבירים את a אגף, קיבלנו פעמיים a שווה ל-2 mu mg חלקי k. נצמצם 2 ו-2, וקיבלנו ka שווה ל-mu mg. זו תוצאה שיש לה הרבה מאוד יופי פיזיקלי. אם ka שווה ל-mu mg, כלומר, אם בנקודת ההתחלה שהמסה רוצה לצאת לדרך, הכוח שהקפיץ מפעיל עליה זה ka, בכיוון שמאלה, שווה בדיוק לכוח החיכוך ל-mu mg בכיוון ההפוך, אז המסה שלנו לא תזוז, כלומר b יהיה שווה ל-a. כלומר, הגוף לא זז בכלל, נקודת ההתחלה שווה לנקודת הסיום. ככל ש-mu הוא יהיה קטן יותר, הנקודה b יותר תתרחק מהנקודה a, ואנחנו נקבל שהגוף זז לכיוון ההפוך. בואו נסתכל מה קורה אם mu שווה ל-0. בדיקה נוספת של b של mu שווה ל-0. אם mu שווה ל-0, אנחנו מצפים שהגוף יגיע לצד השני, לנקודה מינוס a. במצב כזה, b באמת שווה ל-0 פחות a. b שווה למינוס a. מה היה לנו כאן? היה לנו חוק שימור האנרגיה. השינוי באנרגיה המכנית של הגוף שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. היינו צריכים לחשב את העבודה של כוח החיכוך בין הנקודה A לנקודה B. כאשר אנחנו צריכים לחשב עבודה של כוח לא משמר, אין מה לעשות, אין אנרגיה פוטנציאלית לכוח לא משמר, ואנחנו חייבים להשתמש בנוסחה עבור עבודה. כך שהשינוי באנרגיה המכנית של הגוף שווה לעבודה של כוח החיכוך, וכך יכולנו למצוא מהי הנקודה שבה הגוף נעצר בפעם הראשונה. b שווה ל-2 mu mg חלקי k פחות a.